שלום ילדים, אני אקריא לכם סיפור תאכל מעיל תאכל. בעיר אחת חי פעם איש טוב לב וחכם ושמו מרקו. מרקו היה עני. הוא גר בבקתה קטנה ורק בקושי הצליח לפרנס את בני משפחתו. בכל בוקר היה קם, לובש את אותו מעיל ויוצא לשוק למכור פחמים. פחמים is charcoal. בזכות הפחמים של מרקו היה חם בבתים והיה אוכל טעים בתנורים. עם רדת הערב בדרך הביתה, האב מרקו עייף, tired. לשבת על אבן תחת עץ התמר וננוח מעט. הוא הביט בירח דרך כפות התמרים ואמר לו, תראה, תראה, ירח, גם היום מרקו שמח. אז היה קם, ממשיך לביתו ומביא לאשתו ולילדיו מעט קמח ולהכין פיתות, כדי שיוכלו ללכת לישון שבעים. כולם אהבו את מרקו. הוא נהג לצייר לילדים ציורים מצחיקים בפיסות פחם שחורות בעת ההורים היה מצחיק מדי פעם בפתיחה טובה. פתיחה is jokes. לכן בכל פעם שהייתה בעיר סעודה, ברית מילה, חנה או חתונה, היו בעלי השמחה מקפידים להזמין את מרקו, מוכר הפחמים שלהם. אז היה מרקו שוטף את הפחם מעל פניו ומידיו, מהידיים שלו, מחליף את בגדי העבודה המפוחמים שמלא שחורים בבגדים נקיים. לובש את אותו מעיל ישן, old coat, ויוצא לשמח את החוגגים. בעלי השמחה שמרו למרקו מקום ליד השולחן, אבל המקום היה רחוק, בפינה. הם לא רצו שהבגדים הפשוטים והישנים, the old clothes, שלו, יקלקלו את החגיגה המפוארת. נסעודה. מרקו דווקא עדיף לשבת בפינה. He preferred to sit in the corner. השיחות שניהלו האורחים ליד שולחנות המכובדים שעממו אותו. All the conversation and subject that they talked about made him, he was bored. He didn't want to listen. That's why he wanted to sit in the corner. המלצרים הגישו את המאכלים המשובחים קודם לאורחים המכובדים, ולמרקו הביאו את השאריות. למרקו they gave the leftover. גוש קוסקוס, יבש, dry קוסקוס. עלי גפן שרופים, burned leaves, filled in leaves. תמרים קשים. ברוך השם שזכיתי להפוך לברכה את מה שנותר, היה מרקו אומר לעצמו וצוחק. He never complained. ערב לפני שהלך לישון, היה מרקו עומד בחלון, מביט על הגגות הלבנים השטוחים של העיר שגפנים הסתרגו עליהם, ועל הירח המאיר את השמיים, ואומר לו, תראה תראה ירח, גם היום מרקו שמח. פעם הזמין אחד מעשירי העיר את מרקו לביתו. One time, a rich man invited Marco to his house. החלטתי לעלות לירושלים, עיר הקודש, סיפר העשיר למרקו. כשארסתי את חפציי, מצאתי בהם מעיל משי שהיה שייך לאבי הטוב.
החלטתי לתת לך אותו מתוך הכרת תודה על כל הלילות שבהם הפחמים שמכרת לי חיממו את ביתי. I decided to give you this coat as a thank you for all your work and all the calls that you gave us and made our homes warm throughout the winter. הודה מרקו לאדון העשיר. מרקו אמר תודה, אבל סירב לקבל את המעיל. הוא לא רצה את המעיל. מה יעשה בו? What is going to do with it? הוא לא רגיל ללבגוש בגדים מפוארים ויפים כאלה. וחוץ מזה, הוא שמח בבגדים שיש לו. הם נראים לו טובים. He's happy with what he has. It looks good to him. אבל העשיר לא ויתר. הוא ביקש ממרקו שיקח את המעיל. מרקו לא רצה לצער אותו, והסכים. מרקו didn't want to disappoint him, and he agreed to take the coat. מיד ארז להשאיר את המעיל בנייר אריזה יפה, ומסר אותו למרקו בחיוך. כשהגיע מרקו לביתו, הניח את המעיל הארוז בארון ושכח ממנו. הוא שכח מהמעיל. מפוגר לבעלת. עברו כמה שבועות ושוב הזמינו את מרקו לסעודת חתונה אצל אחד מנכבדי העיר. לפני שיצא מהבית במעילו הישן, נזכרה ביתו של מרקו במעיל המשי העטוב בנייר אריזה יפה שהיה מונח בארון, וביקשה שילבש אותו, שישאר שם, אמר לה מרקו. He was invited to a wedding. And his daughter reminded him about that coat that he was given. And he said to her, no, it could stay there. I don't want to wear it. אבל ביתו התחננה. She begged. מה אכפת לך, אבא? פעם אחת תלבש כמו נסיך אמיתי. One time you can wear like a prince. לבש מרקו את מעיל המשי, דאר על מטאטא, כמו נסיך על סוס, לכל צחוקם של בני משפחתו, ובעיקר של ביתו הקטנה שהתיישבה על כתפיו בקריאות צהלה, והלך לסעודת החתונה. כשנכנס מרקו לאולם החתונה, הבחינו בעלי השמחה במעיל המהודר שלו וקיבלו את פניו בכבוד. הם פנו אליו בנימוס, הושיבו אותו בראש השולחן ודאגו שהמלצרים יגישו לו את המנות הטובות ביותר ואת היין המשובח. גם האורחים שיתפו את מרקו בשיחות שלהם. They were very impressed and they treated them a lot nicer. המיסים כל כך גבוהים השנה, אמר אורח נכבד, עם יבלת קטנה על האף. נכון, אמר מרקו, והכניס קובל לכיס המעיל המעודר. כמעט שלא ירד גשם השנה, התלוננה גברת אחת, והסתכלה בפליאה על מרקו שהכניס עכשיו חופן אורז עם צנוברים אל תוך כיס אחר. כן, כל השדות התייבשו, מלמל בחור צעיר, והשתדל שלא לצחוק כשראה איך מרקו טובל את שרבול המעיל המעודר בתוך מרק הקוסקוס הצהבהב. האורחים השתתקו, הפסיקו לפטפט ועקבו אחר מאסף של מרקו בפה פעור. He was shoving a lot of food into his pockets, the coat. מרקו המשיך למלא את הכיסים בקציצות, איטריות ובעלי גפן ממולאים, גם קינוח, עוגות סולד בדבש, לא שכח לקחת, ותוך כדי כך דיבר אל המעיל. יא מעיל, יא חבוב, התכבד נא בכל טוב, אני מוכר פחמים, פשוט, אבל אתה אורח חשוב. לכבודך המעדנים, לכבודך גם הכבוד, תאכל מעיל, תאכל, עוד ועוד. כאשר התמלא המעיל, נפרד מרקו בברכת שלום מכל האורחים. הודה לבעלי השמחה,
החל הזוג הצעיר כל טוב והלך לביתו. המעיל שלו היה מלא באוכל. בדרך התיישב לנוח על אבן תחת עץ התמר, החביב עליו, הביט בירח דרך כפות התמרים ואמר לו, תראה תראה ירח, כרגיל, גם מרקו שמח וגם המעיל שמח. באותו ערב אכלו בני משפחתו של מרקו מעדנים שכמותם לא טעמו מעולם. They never ate such yummy food. מרקו סיפר להם איך הוא יכיל את המעיל והם לא הפסיקו לצחוק ולטעום מהמאכלים שהביא להם. יותר מכולם נענתה הבת הקטנה כשאבא צייר לה לחיים ורודות בדבש שניגר מעוגות הסולת. וזה הסוף.